סופרמן, תהיה הגבר שחלמת. בינינו, לא משנה מה כבר השגת, הכי חשוב זה קודם כל להרגיש גבר בבית. עם האישה שאתה אוהב. החיים לא פשוטים, כולנו מתמודדים עם לחצים בעבודה, עייפות, חוסר חשק והגיל שגורמים לנו להסתפק בפחות ממה שמגיע לנו. סופרמן הינה פורמולה צמחית 100% טבעית, שבאה להתמודד בדיוק עם האתגרים הללו. סופרמן הינה תחליף טבעי לוויאגרה ללא תופעות לוואי, שפותח על מנת לתת פתרון מהיר, יעיל ובריא. סופרמן משווק בישראל למעלה משלוש שנים עם אלפי לקוחות מרוצים. פורמולת סופרמן מורכבת מתמציות צמחים, ויטמינים ומינרלים, באיכות הגבוהה ביותר, ואינה מצריכה מרשם רופא. פורמולת סופרמן הינה מוצר ישראלי כחול לבן, שפותח ומיוצר במפעל ישראלי המפוקח על ידי משרד הבריאות, ועומד בתקנים מחמירים ובכללם תקן GMP ותקן איזו 9001, והינו בעל תעודת הכשר. סופרמן משווקת בשיווק ישיר בלבד, כדי לשמור על שירות ברמה הגבוהה ביותר. הזמן היום, קבל היום. וכמובן שההזמנות הן דיסקרטיות לחלוטין. כגבר, אתה ודאי מעריך ביטחון עצמי, חיי זוגיות מאושרים והנאה מחיי מין מספקים ובריאים. פורמולת סופרמן עוזרת לך להגשים את כל אלה. פורמולת סופרמן היא הפתרון שחיפשת. פתרון יעיל, מהיר ובריא לתחושת גבריות מתפרצת ומספקת. סופרמן, תהיה הגבר שחלמת.